ריקי, רוצה לשאת כמה מילים. כן, בבקשה, הקשבה. מוישה, הקשבה. תנתק לו. יש לי את הכסף. היום יום זה היה, זה היה. איפה העוגה? העוגה, שרתם? אתם ישנים? היא רוצה לשאת דברים. יאללה. א', זה ממש לא אני, האירוע הגדול הזה, וזה... אני חייבת משהו לספר. אני תמיד אומרת, אבא שלי אומר, אני רוצה להגיד משהו אחד ושעה. וגם אני, כי אני אומרת משהו אחד ואני פטפטנית. אבל נגמר לנו הפילם. אבל אני אגיד ככה, שלפני כשבועיים אני מגלה, ובאמת אנשים לא מאמינים לי, שמעבירים את הטיול מה-13 ל-14. אני מתקשרת, אבל תגיד, הכל בסדר איתך, ביום ההולדת שלי, למה אתה עושה לי דברים כאלה? הוא אומר, רבקה, הסירי דאגה מליבך. צלצלתי לבנות שלי ואמרתי, תגידו, אבא השתגע? אמא, הסירי דאגה מליבך. טוב, מי נשאר לי? אחי. הוא אומר, רבקה, תעשי מה שאומרים לך. אמרתי, לא אמרו לי כלום, אמרו לי לבוא לטיול. טוב, אני כן בקצרה, כי כל אחד עם ההווי המשפחתי שלו רוצה להגיד ככה, שאני מקבלת לוח עבודה, אני אומרת לבאסי שלי, את רוצה להרוג אותי? מה את נותנת לי 3 ימים רצופים לעבוד ומשאירה לי סוף שבוע פנוי? לא ענתה, לא ענתה. הבנתי כבר, תשמעי, טיפשה אני לא. קצת, אבל לא הרבה. אמרתי, בטח מכינים לי משהו, ואני רוצה להגיד משהו כאן, שהיומיים, הרביעי וחמישי, שהייתי עם המשפחה שלי ועם אחי והילדים שלו בירושלים, אני לא יכולה לתאר. הכי קרוב לאלוהים היית. מה הכותרת הייתה? מה הכותרת? לא חוגגים יום הולדת. זו הייתה הכותרת. לא חוגגים יום הולדת, זאת הייתה הכותרת. שהבנות שלי כתבו לא חוגגים. לאחי הם הצבו אישי הזמנה, ולא חגגו לי בכותל, ולא חגגו לי בבית מלון, ואני מאחלת כאן מגיל 70, כי אני תמיד אומרת לכל מי שאני מברכת ששערי שמיים פתוחים, אז אני רוצה לברך, אני לא האמנתי שאני אחגוג בחוג הזה. הבנות כל רגע מתקשרות, מה את עושה? אמרתי, אני חוגגת עם חברים שמלווים שנים, וזה עבורי, אני רוצה להודות תודה רבה על כל מה שאתם עושים, ולהגיד שאמרתי למוישה בדרך, שהיום הייתי צריכה לשמור שבת, שהמספר 7, אני חוגגת 70 ביום שבת ביום השביעי. אז אני מאחלת לכולם בריאות, ואתם מרגשים אותי ברמות שאין לי... אמן! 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 תיקחו יין קצת.